טוב, אני קודם כל לא יכולה להימנע מלהגיד כמה זה מדהים. ועכשיו אני עוברת אליך. אדי טובול, בוקר טוב לך, אומן ומפסל בפירות, חברת פרסטיג'. נניח באמת יש אירוע, ומזמינים, זאת אומרת, בקשות מיוחדות, איך זה עובד? לכל אירוע יש את האייטם שלו, מה רוצים להדגיש. אם זה בר מצווה, אז את חתן הבר מצווה, ואם זה אירוע של חברה, אז רגע, אתה מפסל את חתן בר המצווה? את השם שלו על אבטיח, ברור, אני צוחקת. אם יש משהו שהוא אוהב במיוחד, כדורגל או קבוצת כדורגל, או זמר שהוא אוהב. אז אתה ממש יכול לעשות, נגיד, מגרש. אפשר לעשות הרבה דברים כעולה על הדמיון. כן. אז יש לך אולי איזשהו רעיון? אתה יכול להראות לי פה משהו בדקה, ככה מהיר? כן, אשמח להראות לך. אני אעשה... זה קולורבי, נכון? זהו קולורבי. אימא'לה, תיזהר על האצבעות. אמרה במהירות הפולניה. הבזק אני... לוקחים ראש. כן. עושים עיגול. טוב, יש לך מכשירים מיוחדים. אפשר לעשות את הכל גם בלי, זה פשוט חוסך זמן. אוקיי. זה דברים שקונים בחנויות שהן כאילו מיוחדות כאלה, סכינים מיוחדים? את הכל אני הבאתי איתי מארצות הברית, וניתן להשיג את הכל באינטרנט. אוקיי. העולם היום מאוד קטן. אפשר להשיג הכל באינטרנט. אז הוצאת מסביב את הבשר, נגיד? הוצאתי את הבשר, השארתי עיגול בלב הקולורבי. כן. עכשיו אני עושה... חריצים. חריצים בצורת X. ועוד X בתוך ה-X הזה. כן. קולורבי זה מאוד בריא. מאוד בריא. אחד הבריאים ביותר. אז תשאיר משהו. ובעזרת הכלי הזה אני... תראו, ממש מפסל. הפלטות האלה מדהימות, אלה. מדהימות, מדהימות. תודה. הכל רחוץ, כאילו, אחר כך אני, כאילו, ישר לפה, זאת אומרת, זה לא בעייתי. ישר לפה. יפה. החוכמה בפירות זה לדעת לבחור אותם. אוי, תראו. וואו, יפה. קיבלנו פירות. תודה. יפה מאוד. מה עשית לנו פה? זה הלוגו של ערוץ 10. וואו, נכון, יפה. כן. לא מקושט ראיתי, זה היה בשושנים. טוב, יפה, אני רק מחכה כבר לטעום. אני מאוד מאוד מודה לך, אדי, היה כיף. תודה רבה.